წარმოქმნის ადგილზელოს შემოვერთე და ბატონო გია და ბატონო იოზა ადგილზელო ჩვენი შეხინა ხმასმა დაიწყნას და მასთან ერთად მინდა ჩვენი თამადა რომელიც ჩვენ დათოს ადგილზელებ როგორ ჩვენ თამადას ეს მაგიდა წაიყვანოს კარგად ლამაზად და ჩვენი სუფრა გაალამაზოს ადგილზელოებით და რა თქმა უნდა ყველაფერი სიხარულით და ბედნიერებით. მოხარული ვარ რომ მონაწილე ვარ ამ სუფრით და ყველას ხისურვებ ყველაფერი სიხარულით და ბედნიერებას. კარგად მეყოლეთ. ערב טוב לכולם, אני לא אברך את השכנה. אני רוצה להודות לבורא עולם שאנחנו נמצאים כאן היום בערב. מזל טוב לזוג מאורס. שאנחנו נבוא כאן עוד הרבה פעמים. גם במשפחות שלכם, גם אצלנו, ושזה יהיה עוד 120 שנה, רק שמחות בעזרת השם. תודה לבורא עולם, תודה לכולכם, תודה לכם על תשומת הלב. ברוכים הבאים, תודה רבה. לחיים. ערב טוב לכולם, לחיי שכינה, ונחיה מתחת לשכינה כמו שאומרים, בשלום, במיוחד הזוג המאורס שלנו. לחיים, ערב טוב. ערב טוב. קרוב יותר? גם אני רוצה להצטרף לברכות. לחיי דוד שיעביר לנו את הערב כמו שצריך, את המדע. אני רוצה גם כן לברך, להודות לקדוש ברוך הוא על זה שזיווג זיווג כזה נהדר. הקדוש ברוך הוא מזווג זיווגים, והזיווג הזה מן השמיים. תודה רבה ליוזה על הכנסת האורחים, על האירוח ועל השולחן היפה הזה, ותודה רבה לבורא עולם, כמו שכתוב שהשכינה אף פעם לא תעזוב אותנו. לחיי השכינה. חיים מזל טוב. ערב טוב לכולם, שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. תודה לבורא עולם על הכל, על הזיווג הנפלא, תודה לכם על האירוח, והמשך ערב נעים, תודה. ערב טוב לכולם, תודה רבה על האירוח. יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, שהקדוש ברוך הוא יפגיש אותנו רק באירועים כאלה משמחים, וירבה שמחה במשפחותינו, ונזכה לשמחות של הילדים שלנו, וכל אשר נעשה נצליח בשמחה רבה. לחיים, תעשו חיים. לחיים, לחיים, לחיי השכינה, לחיי האלוהים שלנו. ברוך השם, מי שיפגיש בין הזוג הזה, שאלוהים יהיה איתנו עם כל עם ישראל, שירבו שמחות בישראל, אמן. לחיים, לחיים. אתם צמו לא סתום רבו.
დიდი მადლობა რომ მოგწანდით. אני רוצה להתחיל את הערב עם הרבה מצב רוח. אני בטוח שהגעתם עם הרבה מרץ, שנשמח ונשמח את הזוג שלנו, עם הרבה שמחה וששון, הרבה שירים, הרבה ריקודים, הרבה חום, אהבה וכל טוב. אני רוצה לברך את הזוג המאושר שלנו, בני ואורטל. אני מאחל לכם הרבה הצלחה בחיים. מאיפה מגיעה ההצלחה? אני יודע מאיזה שורשים אורטל מגיע, הכרנו. אני יודע מאיזה שורשים אתה מגיע. אתם בדרך התורה, שהתורה תגן עליכם. מי שקרוב להשם, השם נמצא איתו כל הזמן, עם הרבה ברכות, עם הרבה שמחה, עם הרבה הצלחות. מאחל לכם הרבה הבנה, הרבה חום, הרבה אהבה, לכבד אחד את השני. אהבתי מאוד את המשפט שאדון גיאה אמר באותו ערב. אני אדם שאוהב להקשיב וללמוד דברים טובים, ואני חייב לציין, בן אדם שאומר לעצמו, מה עוד החסרתי מאשתי, מה עוד לא עשיתי, השם נמצא איתו ונותן לו את כל טוב. ואותו דבר מהצד השני. אני טועה, אדון גיאה? אני מאוד אהבתי את המשפט הזה. יש הרבה חוכמה במשפט הזה. מאותו רגע התאהבתי בך. שהשם יהיה איתם, ושנראה כל טוב שלהם, עם הרבה בריאות שלכם, עם הרבה שמחות וכל טוב, שנשמח תמיד ונראה חיוך מבפנים, לא חיוך מבחוץ, מבפנים. מבפנים זה חיוך אמיתי, זה שמחה אמיתי. מבחוץ כל אחד מנסה לביים פה, שם, לשחק אותה. כן, הנה אני צוחק, אני מחייך. כשאתה מחייך מבפנים זה חיוך אמיתי. זה מה אני מאחל לך, ובוא נאחל לכם הרבה מזל טוב לזוג המאושר שלנו, לבני ואורטל. על הוורדי הפעם מבאבו אסתנבר בודיש הגיע. לא, טושי. არ შემოგეყაროს ჩემო დათო, ჩემი დარდი, აქა ვარ ყველაფერნაირად შენთან. ჩემო ყვავილებო, ოქროს ვარსკვლავებო, ჩემო ბენივე ორტალ გაიხარე ჩვილო. აკაყოლოთ კაი მაზალი გამჩერება. მალე ნიშნობა იქნება, მერე ქორწილი იქნება და მერე 12 შემატიმები მინდა თქვენ არიწოდეთ. არა პახოდ არა იოთელ. ჩვენ დანიშნულებ გაუმარჯოს. ლეხაიმ ველეხაიმ. דוד. ჩემო იუზა, ეფოთა, სად არის იუზა? იუზა, თქვენ ოჯახში ბედნებოდე სიკეთე, სიხარულით ჩემი გული აივსო, ღმერთმა მისცეს ჩვენ დანიშნულებ სიკეთე, დაელოცოს თავის სიკეთებია, ღმერთმა მისცეს დანიშნულებ სიკეთე, მალე ქორწილის დაგველოცოს მათია. אמן, אמן. ბაბა ასოსო. ეს სიმღერა იცი შენ და ახლა მოუძღონ იმას, დასიმახე. დანიშნულების აბადივცემულოდ. ის ფერია, გამეხოხვის ფერია.
როცა დანიშნულებაზე მეგობრები მღერ მოდი ფავასაზე როცა დანიშნულებაზე მეგობრები მღერ შენ მღერი ხარ შემო მეგობარო მიხო მე ჩემი მომღერე მე ძმაო შენ მღერი ხარ ამას შენ მეგობრები არ მღერი ვარ მე მღერი ვარ სიმღერები ბევრი მაქვს და რომ თქვენ გიბღეროთ გაიხარეთ მე მოჯად თქვენი სიყვარულია გაიხარეთ მე სიყვარულია უმღეროთ უმღეროთ დანიშნულებს უმღეროთ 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 ამნიშ ფახას უმღეროთ კაში შოთა გელაზორე მოყვარე ოდიშის მოთხოვნით ჯერ არ შესულვან მეგობარო იტყვიან ხალხი მალე დამთვრალაო და ბოდიში ჯერჯერობით ბოდიში გავწყვიტოთ ეხლა ჩემოდავით და სიმღერები იმდენი მაქვს ჩამოტანილი ერთივე შოკი ჩვენ აქა ვართ სასიკეთოდ მოვისმინოთ ბოლომდე ყოველი თქვენი სიმღერა არ გაგიშვებ აქედან სანამდე ბოლომდე არ მოვისმენთ თქვენ ყოველ სიმღერას მერთმა გაგიმარჯოს הגעת לכתובת הנכונה בני ואורטל, שוב מזל טוב. בזכותכם אנחנו כאן עוד שמחים והשמחה הכי גדולה היא שלכם. לחיי ההיכרות שלכם, האהבה שלכם, המשפחה שאתם תקימו. אני מאחל לכם את כל האושר, את כל ההצלחה בחיים. שתמיד תבינו אחד את השני, תאהבו אחד את השני, תכבדו אחד את השני ותצליחו בחיים. יש לכם את כל הנתונים והסיבות והאפשרויות שככה זה יהיה ובעזרת השם שתצליחו לחייכם שוב ושוב. לחיים, schönes Dankeschön, Lebsga, Umar, Tschüss! שלכם בשעה טובה. המשפחה שלנו. שתהיה מאושרים ובעזרת השם לראות כמה בסופו תמיד. יחד עם כל המשפחה שלנו, יחד עם כולם. השכינה, המשפחה שלנו ולכל כולם. לחיים. טוב. არიყავ მონატრება სულში სახლობდადა არიყავ როგორც მთებს დარდი მათოლდადა ოხვალ და გული საგულეს დაუბრუნე დღები კლავ დღებს ისევ მიზრდადა ღამეს უშენობით სუსხი მითელდადა მოხვალ და გული საგულეს დაუბრუნე და მაინც რამდენი მალოდინე რამდენი თოლის მოსვლა რამდენი გაზაფხული ფიქრებით დაზაფრული რამდენი შემოდგომა ნისლებში დაფარული რამდენი მალოდინე რამდენი თოლის მოსვლა რამდენი გაზაფხული ფიქრებით დაზაფრული რამდენი შემოდგომა ნისლებში დაფარული არიყავ მონატრება სულში სახლობდადა არიყავ როგორც მთებს
ארדימה תולדדה מוכלדה צחורבה חלחלה כמירימץ דמייץ רמדני מלודינה לחיים, רבו השוטה, מיכאל, מיקי חיים, דוד, גוצ'ה, יצחק, מרב, גיא חלק רבו סוסו, רמדני מלודינה רמדני לחיני מרצ'ה רמדני עוצנה בבי ערכשי דמהלולי רמדני זפחו לבי ג'רל ג'רולת דפרולי שבתאי, עלה ורדי שנתנאוות דמייץ רמדני מלודינה רמדני תוליס מוסלה רמדני כזפחולי כקרבי תדזפרולי רמדני שמוד גומה ניסלב שידה פרולי וניסדה אורטלס גאו מר עלה ורדיבר שבתאיסטן תודה, תודה מה שמאפיין את השולחן שלנו זה הקשבה, להקשיב אחד לשני. אני מאוד מבקש, יש פה חבר ילדות שלי, המחותן של המחותן החדש של אחי, שרוצה להגיד כמה מילים, שיש לו הרבה חלק, אחרי הקדוש ברוך הוא שיש לו הרבה חלק. חבל שלא שומעים אותי, אני לא רוצה להגיד. חס וחלילה, הוא עושה את זה, הוא לא משדך. מה שהוא עשה, הוא עשה הכל מכל הלב. נכון? אני יודע, בשביל זה אני פה. אני לא, ארצ'קרו מגרנה, זה גאי כצישן מארוויץ. תג'יק שן מקנה. ממינדה, עלה ורדי, גדב צ'ם ספרל, מגוברס, שבתאיס, שהוא גם המחותן של המחותן החדש שלנו. שיש לו הרבה חלק, שאנחנו היום בערב נפגשנו, ושהזוג החדש היום מזווגים מן השמיים, יש לו הרבה יד בזה והרבה חלק בזה, שתזכה להרבה מצוות אצל הילדים שלך, נכדים שלך, עם הרבה בריאות, עם הרבה שלום, שמחה וששון. אני איתך בהכל. יחד עם כל משפחתו. למה לציין שמות? למה מישהו צריך להיפגע? יחד עם כל משפחתו. זהו, לא רוצה לשמוע יותר. טוב, לחיים. אחרי מילים כאלה, איך אפשר לא להתרגש? אני מאוד מתקשה למצוא מילים אחרי מילים כאלה מחבר יקר. דוד, תודה רבה לך על היחס, על המילים. אני יודע. דוד, באמת תודה רבה לך. אני מסתכל מהצד ואני רואה שמחה כזאת, אלוהים. אני אומר לעצמי, יאללה, תראה איזה משפחה. איזה משפחה עם איזה משפחה נפגשו. הכל משמיים, ברוך השם. אורטל ובני, אני רוצה לברך אתכם. אתם היום נראים שמחים, ברוך השם. תמשיכו להיות שמחים כל החיים שלכם עד 120. כל פעם שאני אראה אתכם, תדעו לכם אני מאושר. קודם כל בגלל שזה קרה בגללי ובגלל אשתי, והרבה חלק גם היה לחמתי. אני רוצה להגיד לכם, כמו שאתם נראים היום, ככה מאושרים ויפים, ככה שתישארו עד 120.
ערב כזה יפה, הרבה ערוצים, והרבה היו מייחלים לערב כזה. אני רוצה לאחל לכל מי שרוצה באמת ערב כזה, שלהם יגשים להם אמן. כל הזוגות הצעירים שצריכים להינשא ולפגוש בבחירת ליבם, זה הערב לאחל להם בעזרת השם שלהם בהצלחה. לחיים לחיים לכולכם, תודה רבה על ההקשבה. אני באמת מצטרף לברכות לבני ואורטל, שיהיה לכם עד 120, כמו שאתם עשיתם צעד אחד, צעד ראשון, עוד מעט אירוסין, אחר כך חתונה בעזרת השם, שיהיה בשעה טובה ומוצלחת הרבה אושר ואושר בחיים, כל מה שעולה לבכם שיתגשמו ושיהיה לכם רק טוב בחיים. לחייכם, לחייכם עם ההורים, עם האחים, עם המשפחה, עם כולם. לחיי הזוג המאורס. תודה רבה.